טוב, אני רוצה לדבר על נושא הסמכות ההורית. יש שאומרים שהמדובר בגבולות. גבולות זה רק חלק מהעניין של סמכות הורית, זה לא המילה. סמכות הורית זה באמת המקום של להבין איפה עובר הגבול, בין מעורבות להתערבות יתר, בין התעניינות לבין חודרנות, בין חברות לבין הורות, ואולי בין סמכות לבין הכנעה. אלה דברים מדהימים שההבחנה ביניהם מאוד חשובה במערכות יחסים עם ילדים. בדורות קודמים היה ברור שההורה הייתה לו הסמכות, הוא זה שאמר, איסור שלו זה היה קדוש, והדור הנוכחי שגדל על ברכי התיאוריה הזאת רוצה להיות יותר מתירני. מתירני אין משמעותו להיות חבר. הורה מתירני עדיין חייב להיות המדריך של הילד שלו. בלי הדרכה שלנו, בלי ההחזקה שלנו, בלי הגבולות שלנו. בנוסף כמובן לחיוך ולאהבה ולחיבוק ולכל מה שאנחנו מרעיפים על הילדים, אנחנו צריכים לשמור על המקום שלנו שהוא בדרך כלל one up. הילדים הם לא שווים לנו, והם צריכים להבין את זה מהמקום שאנחנו באים. כשאנחנו אומרים אנחנו לא מסכימים לדבר מסוים, אנחנו גם מסבירים את זה, אבל פעם אחת. לא צריך להיכנס לאלף הסברים והילד נכנס לאלף התחכמויות. אם לא השתנתה הסיבה, אנחנו נעמוד על שלנו. בדבר הזה אף אחד לא קיבל הדרכה להיות הורה. בן אדם הולך ללמוד מקצוע, בן אדם הולך לשמאי לבדוק כמה עולה בית שהוא רוצה לקנות, הוא הולך לאנשי מקצוע בהרבה מאוד תחומים. בתחום ההורות כולנו מתחתנים, יולדים ילדים ואופס, כולנו הורים. ולא כולנו יודעים באופן טבעי, במיוחד לא כרגע, כשהמצב הוא כל כך מבולבל. בין סמכותיות, בין מתירנות, בין חברות, בין רצון להיות קרובים לילדים, בין הפחד לאבד את הילדים. צריך מאוד לדעת איפה עובר הקו של ההיגיון הבריא, שהילדים יבינו מה מותר ומה אסור, ולא יחיו בעולם מבולבל. אנחנו שומרים על ילדינו שהם יודעים מלכתחילה מה נכון, מה לא נכון, ושטובתם לנגד עינינו. וכמו שאנחנו עוצרים אותם ומהווים קיר וחיץ בפניהם ומונעים מהם לעשות מעשים שהם לא אמורים לעשות, שזאת הסוציאליזציה למעשה, ברגע שהם חווים אותנו חזקים בפניהם, יש להם ביטחון מלא בעולם, כי אותם הורים חזקים, הם חזקים גם בלשמור על הילדים מהעולם שבחוץ.